תושבי עזה, בפעם האחרונה שנפגשנו בעיד אל פיטר הייתי רמטכ"ל בצוק איתן, ועזה עדיין מנסה להשתקם. היום אני שר הביטחון, ואם האלימות של חמאס לא תיפסק, המכה של 2021 תהיה קשה וכואבת יותר מזו של 2014. ראשי החמאס נושאים באחריות לכך שבמקום להתכונן לחג, אתם ספונים בבתים. לצערנו הם פועלים במרחב אזרחי, ולכן הנזק יהיה גדול ועוצמתי. הם מקריבים אתכם בגלל הצרכים האישיים שלהם. אם בישראל ישנו במרחבים מוגנים, אז התבער. אין משוואה אחרת. חמאס מצהיר שהמערכה נפתחה בגלל ירושלים והר הבית. זה שקר. הם עושים זאת ממניעים פוליטיים, מתוך מאבקי כוח. ישראל שומרת על חופש הדת וחופש הפולחן, ובימים שקדמו לפתיחת המערכה עלו מדי יום עשרות אלפים להר הבית להתפלל. אף מדינה בעולם לא תאפשר לראות טילים על אזרחיה, בוודאי שלא ישראל, בוודאי שלא אני. ארגוני הטרור מציגים מצג שווא שהם מנצחים, הם לא. חלק מהאנשיהם כבר לא בין החיים והם לא האחרונים שניפרד מהם. המכה הכואבת שהם סופגים היא רק ההתחלה. בכירי חמאס על הכוונת ונסים על נפשם. מפקדות החמאס מתפוררות ובניינים נופלים. תושבי עזה, יכולתם לחגוג היום, ובגלל חמאס וארגוני הטרור לא יהיה חג בעזה.